שלום, אנחנו נקרא קטעים מהמקורות בנושא חשיבות הפצת חוכמת הקבלה ברוב עם. ניתן לשאול שאלות במהלך השיעור באתר קבלה לעם, kab.co.il, שאלות נבחרות, תשאלו במהלך השיעור. טוב, זה צריכים אנחנו תמיד לגשת מהמחשבת הבריאה, מהתכלית הבריאה, ולראות את התמונה תמיד ממצב הכללי, השלם. כי אי אפשר לדעת שום פרט אם אנחנו לא יודעים מקומו בכלל. כי בצורה כמו שאנחנו לומדים שכל המציאות היא מערכת אחת, אז אין לך שום פרט שהכלל לא קובע. תמונה כללית, צורה כללית. אם כל הבריאה, כל הרצון נקבל, שמוגדר לנו כמלכות דין סוף, חייב להגיע לתיקון, להשתוות הצורה עם האור אין סוף, זאת אומרת, להגדיל את עצמו פתרח פעמים, במשך 125 מדרגות, וכן הלאה, כמו שאנחנו אומרים, אז אם זה אנחנו מורידים את הדברים האלה לעולמנו, ברור לנו כאן ש... שכל הנבראים שנמצאים לעינינו כאן, הם חייבים להגיע לגמר התיקון. יהיו עוד כמה מיליארדים, עוד כמה מיליארדים, לא חשוב, אבל כל הבני אדם, כדומם צומח וחי, כל הצורות החיים האלו, הם נמצאים בדבקות עם הבורא, כי יש בהם כוח האינסטינקט, מה שנקרא כוח הטבע, שמנהל אותם בלי לשאול אותם במיומה. כן, אלה רק בני אדם, יש בהם כביכול, כביכול, בחירה חופשית ופעולות חופשיות שהן לא נמצאות בקשר הישר עם הבורא, אלה ניתן לבני אדם גם כן יכולת במשהו לשנות את עצמם. אנחנו צריכים לבדוק במה היכולת הזאת, במה היא ניתנה לאלו שמשתוקקים לקבוע את עצמם כדומים לבורא, ואלו שלא משתוקקים, אלו שמשתוקקים נקראים ישר כל, ישראל, אלו שלא משתוקקים נקראים אומות העולם, אבל גם אלו וגם אלו בסופו של דבר חייבים להגיע כל אחד לצורה המלאה המשותפת שדומה לבורא. ובהתפתחות אנחנו גם כן דיברנו על זה לא פעם, שבהתפתחות אז ישנם אנשים שבעולם שלנו, שרצונות, זאת אומרת, אפשר להגיד יותר טוב, שבהם ישנה השתוקקות לזה, ההכנה הקודמת מהלידה, ואנשים האלו הם מקבלים דחף לגילוי הבורא, לקרבה, לדבקות, שנקראים ישר כל, הם קודם צריכים להגיע לזה, ואחר כך אחרים, ויש יחס גם כן בהשגת המצב המתוקן, איך שישראל, אלו שיש בהם דחף ורצון, מקבלים את זה, ואיך שאלו שאין להם דחף ורצון, מקבלים לזה דחף ורצון, באיזה קשר ביניהם הם מבצעים את הפעולה, אבל בסופו של דבר כולם מגיעים לגמר התיקון של עצמם לעומת הבורא. ולכן יש גם כן הבדל באמצעי, שאמצעי להשגת הבורא נקראת חוכמת הקבלה, שאיך שהיא גם כן מגיעה ומשתמשים בה אותם שנקראים ישראל ואותם שנקראים מות העולם. איך זה מגיע אליהם, איך שהם משתמשים בזה, מממשים את זה ומיישמים את זה. אבל ללא שום ספק, יש כמו שכתוב זמן קצוב, נגיד שזה 6,000 שנה, ותוך זמן הזה חייבים כל הבריות להגיע לדבקות בבורא. דומם צומח וחי נמצאים בזה מלכתחילה, וגם כן הם בדבקותם עולים ויורדים יחד עם דרגת האדם,
אבל לא מעצמם, שיש להם איזה מאמץ ועבודה. והאדם, בני אדם צריכים לעשות את זה כל אחד וכולם יחד, כבר בבחירה שלהם החופשית. לכן, הפצת חוכמת הקבלה כלפי ישראל וכלפי אומות העולם היא גם כן שונה. כי כלפי ישראל, חוכמת הקבלה שמגיעה אליהם, מקבלים אותה, כל אחד שיש לו איזה נטייה לזה, איזה קשר לזה, הוא מרגיש שזה בא לו כהזדמנות למילוי, ואז שמח מאוד שנפגש עם חוכמת הקבלה, כי יש בו מלכתחילה איזה חיסרון שמתבטא אצלנו, כמו שכותב בעל הסולם, מה טעם בחיי? שאין לו טעם בחיי, אין לו טעמים, אין לו מילואים מהחיים האמיתיים, הוא כל הזמן נמצא בחיסרון, ואז כשמגלה את חוכמת הקבלה, מגלה שמצא את האמצעי למילוי. מה שאם כן, אלו אנשים שאין להם חיסרון הזה, אלה ראה להם בכל הדרגות שלהם הבהימיות, דומם צומח וחי, הם בכל זאת מרגישים חיסרון, ומתוך חיסרון הם יכולים להתקשר לחוכמת הקבלה, אמנם לא בצורה שהיא חוכמת הקבלה, כי לזה ודאי אין להם שום חיסרון, אלא מתוך שיש להם חיסרון בחיים שלהם, הרגילים שהבורא מעורר אותם על ידי משבר הכללי, אז הם יכולים להתחיל את הדרך מחיפוש לחיים טובים יותר. וכך לאט לאט יגלו את הכיסרון לדברים יותר גבוהים. מתוך כמה סיבות. סיבה יכולה להיות בזה שהכיסרון שלהם כן מתפתח, שהנקודה שבלב הייתה נסתרת יותר, ואז היא מתגלה. וחיסרון יכול להיות מזה שהם נכללים מבני ישראל, מאלו שמשתוקקים לבורא, והופכים להיות איתם לגוף אחד, לכלי אחד. וזה רובם מאומות העולם. אבל גם כך וגם כך אנחנו צריכים לראות את הדברים בצורה נכונה, וגם כן אנחנו צריכים לראות שאותו יחס בין אומות העולם לישראל, שמתגלה בצורה שלילית, שאומות העולם מאשימים את ישראל בזה שהם לא מביאים להם תענוגים, אלה מביאים ניסורים שבכל העולם, צרות, בעיות, מאשימים את ישראל בכל מה שיש בעולם רע, שזה בעצם מצביע על קשר, על קשר שיש בין אומות העולם לישראל, ועל תלות בין אומות העולם לישראל, ועד כמה שכל אומה ואומה מפתחת פתאום את הקשר הזה בצורה אפילו שלילית ביותר, זה מדובר אך ורק עד כמה שמרגישים את עצמם תלויים בבני ישראל. ובקיצור, יש כאן הרבה על מה לחשוב, איך אנחנו מתקנים את הדברים שהבורא מעורר כך אותנו וכך אומות העולם, ובסך הכל כדי להגיע לדבקות השלם בו. אז נראה בבקשה, חשיבות הפצת חוכמת הקבלה ברוב העם. בינתיים מדובר על עם ישראל. כמו שמסביר לנו בעל הסולם בסוף הקדמה לספר הזוהר, ש דווקא קודם אנחנו, חלקים הפנימיים, אלו שיש להם רצון לגילוי הבורא לדבקות בו, נו, דבקות מגיע אחר כך, אבל רצון לגילוי הבורא, קודם אלו משתוקקים וממנשים את הדברים, אחר כך אלו ששייכים לעם ישראל מתוך זה, שיש להם רשימות ממצבם שהיו פעם, בקדושה, היינו בהשפעה ובדבקות עם הבורא בזמני שבית המקדש היה קיים, מה שנקרא, זאת אומרת שהכלי הזה היה בעל מנת להשפיע קיים בעם ישראל, מתוך חיבור שלהם.
ולכן אנחנו צריכים לעורר את האלו שהם יהודים לפי תעודת זהות שלהם, בוא נגיד כך. אין? ולא לפי ההשתוקקות שבהם. ויחד עם זה אנחנו צריכים לעורר את כל אומות העולם שידעו על כל התהליך הזה, כי אנחנו נמצאים במצב שנקרא ימות המשיח, כמו שכותב בעלי סולם ועוד מקובלים, שזה כבר מדובר על התיקון השלם, ולכן כולם צריכים לדעת עליו, וכולם צריכים להשתתף בתהליך התיקון. זאת אומרת שצריכים אנחנו להפיץ חומת הקבלה בכל העולם, כי כמו שכתוב, שדווקא בהפצת חומת הקבלה וספר הזוהר בכל העולם, מזה יבוא הגאולה. שלא מספיק רק אותם שמשתוקקים לבורא, שנקראים ישראל הרוחניים, ולא אותם שהם ישראל גשמיים, שלא משתוקקים לבורא, לכך הם יהודים שבעולם שלנו. אלה חייבים כולם להבין מה בעצם המטרה של של כל המציאות. ולכן בורא מעורר בכולם חסרונות, בעיות, עד סכנת מלחמת העולם השלישית, משבר הכללי בטבע, בתוך חברה אנושית, שכל זה, על ידי כל זה, לעורר את כל בני האדם, כל אומות העולם, גם כן, לפעול להשגת אותה המטרה. לכן כאן ההסבר שלנו הוא חייב להיות ממש ללא שום הגבלות לכולם. כן, אמן. אנחנו בימים אלה מתחילים בהפצה שלנו להיכנס לנושא חוכמת הקבלה. מעבר לערבות, אנחנו עוברים להסביר את חוכמת הקבלה. זה מה שהם כותבים גם כן, שדווקא בהפצת חוכמת הקבלה, חוכמת הקבלה דווקא, לרוב העם, לשדרות העם, בזה תלוי כל העניין. אני אגיד לך למה. מה אנחנו יכולים להפיץ? התורה הרגילה, אנחנו רואים עד כמה שהיא חלשה, כדי לייחד את העם, היא לא מסוגלת, כמו שכל הדתות, חוכמת הקבלה זה לא דת. בעל הסולם קורא לו אותה דת, אבל זה כשם מיוחד, לא כמו שהדתות. כל הדתות אנחנו רואים שהם פועלים רק לחלוקת העם, לפיזור העם, לשבירת העם, לכל מיני החלקים, חצרות, גדרות למיניהם, כן, מפלגות וכן הלאה. ואנחנו כאן מדברים על החיבור, למעלה מזה. לכן אנחנו לא יכולים להשתמש בדת, כי מטרת הדת זה לגמרי אחרת. לכן אנחנו חייבים להסביר לכולם שזו חוכמת הקבלה דווקא, שלא השתמשו בה מקודם, ושהיא מדברת אחרת לגמרי, כמו דת עממית הרגילה, ולכן אותה אנחנו צריכים. כן, כך אני חושב שאנחנו אומנם מסבירים שחוכמת הקבלה היא למעשה חוכמת החיבור, ויש למעשה משנה די סדורה איך להסביר את זה. אבל מה אני רוצה להגיד? אני רואה שהתחלנו בזה, השנאה של העולם בעולם גדלה אלינו בשיעורים איומים, מה שקורה. האנטישמיות צצה בצורה שאומרים עד ממש לפני המשטר הנאצי. זאת אומרת, אתה משום מה קושר הפצה שלנו לעם ישראל בחוכמת הקבלה, שעשית ככמה ערבים איזה הפצה פה ושם, חילקת איזה דפים, בזה שפתאום כל העולם התעורר בשנאה נוספת כלפי ישראל.
אני לא יודע מאיפה יש לך ידיעת הקשר הזה, אבל... נו. לא, סליחה, אני לא... אני רואה בכל השנאה הזאת ליהודים שבכל העולם, התעוררות גדולה של אומות העולם להגיע לדבקות בבורא. כך אני רואה את זה. אני רואה שהבורא מעורר אותם, והם מעוררים על ידי זה את ישראל, שישראל יבינו שבאמת ישנה הבעיה, יתעוררו, וישתדלו לפתור את הבעיה. זה בדיוק מה שרציתי להגיע. כן. הקשר הוא לא קשר כזה ישר, אלא רציתי להגיע, ייתכן שהדבר הזה קורה כאשר אנחנו מתחילים כדי לעורר אותנו, שנבין שחוכמת, שהעולם יבין שחוכמת הקבלה היא, היא הדרך היחידה לפתור את הבעיות, ואין דרך אחרת. כמו שמעוררים את האדם על ידי צרות פרטיות, כך מעוררים את העם על ידי צרות כלליות של העם. איך אפשר אחרת? נו. אז איך זו, איך זה ההתפרצות הגדולה הזאת? מה זה זה לא היה? זה מלחמה של ערבים ויהודים. גם זאת אנחנו צריכים לראות. אנחנו צריכים לראות תמונה כללית. הבורא מעורר את הדברים האלה אך ורק כדי שאנחנו נזכה, נגיע למצב שאנחנו מבצעים את הפעולה הנכונה. אלה מה עוד? אין יותר, אין סיבה אחרת חוץ מגמר התיקון. ומגמר התיקון, סוף מעשה במחשבה תחילה. מגמר התיקון, רק אם אתה רואה את התוצאה הסופית, לפחות איך שאנחנו רואים. משם אנחנו יכולים להבין מה קורה כאן, עכשיו, איתנו ועם כל העולם. תראה מה קורה עם אוקראינה, מה שקורה עכשיו בעיראק, בהמון מקומות בעולם. נו, אתה צריך הכל למשוך למקור אחד, לסיבה אחת. אז אולי צריך את חוכמת הקבלה להפיץ בעולם בצורה מסיבית. בעולם, לא רק בארץ, אני יודע איך לעשות את זה. עכשיו הגענו למצב שאפילו אמנון מבאר שבע חושב להפיץ חוכמת הקבלה לכל העולם. יפה. למה? על ידי זה שהוא רואה שהצרות מתגברות על עם ישראל, והוא גם כן חלק מהעם, והוא מפחד שזה גם כן הגיע אליו ולא נעים לו, ברצון לקבל שלו, כן מפחד וכן הלאה, ועל ידי זה הבורא כך מעורר. יפה, נכון, נכון. כן? אני הייתי עכשיו קצת בחול, כן? בכל מיני מקומות, השתדלתי להרגיש. איך מרגיש אדם שנמצא ככה כל הזמן בין אומות העולם, איך הוא, היהודי, איך הוא מרגיש, זה השפיע עליו סוף סוף או לא השפיע? אם לא השפיע, אז יצטרכו הצרות האלה להתגבר יותר אולי. האם זה משפיע מספיק כדי שאנחנו נביא להם חוכמת הקבלה והם יבינו, או לפחות ידעו על התהליך שאנחנו נמצאים בו, שיש להם בזה מה לעשות, שהם חייבים להשתתף בזה, שרק בצורה כזאת שהם יפיצו חוכמת הקבלה ויקרבו את כולם אליה, אנחנו נוכל להגיע לתיקונים, ואז ודאי שנהיה כולנו כאגודה אחת. גם אנחנו עם אומות העולם, כולם יחד דבוקים בבורא אחד. ומה יגיע, מה יגיע הרב למסקנה? חייבים להפיץ. חיימים נפיץ, הייתי שם בכל מיני קשרים עם כלי תקשורת, כן, ודאי. אבל זה נראה שזה מתקבל, זה דבר שאנחנו, אני יודע איך אנחנו בני ברוך יכולים לעשות את זה כלפי כל העולם. אני גיליתי רק דבר אחד, שאם לפני שנה לא רצו לשמוע, היום הם מדברים במילים שלנו. מדברים במילים שלנו, אותם אנשי תקשורת. בעולם. כן, באמריקה נגיד. כן, כן, ככה זה. אז אולי זו שעת רצון באמת. כי הם מרגישים כבר מה קורה. איך, לפני שנה לא היו כאלה אירועים, מכות וכן הלאה, אז אין דבר כזה. כן. שנסענו שם הרגו איזה רב, כן?
אז, אה? בים? מיאמי. במיאמי, כן. כן, במיאמי, שמעתי. כבר בסוף, בדרך חזרה. אז ישמעו קצת יותר. ככה כל פעם, מה אפשר לעשות? תגיד לי, מה אתה ממליץ לבורא לעשות? נגיד, אתה היועץ שלו. אמנון, נו? אני חושב שאם באמת הייתי יועץ של הבורא... נו, לא, תגיד במינים כאלה, כמו שאתה פונה אליו, נו? אז אני פונה אליו בבקשה שלמעשה יחדיר את זה יותר לתוך עם ישראל, שעם ישראל יתעורר. אחר כך נעורר את אומות העולם. הייתי מבקש ממנו... איך אפשר לעורר את העם? הוא יכול לעשות את זה בצורה פשוטה, אבל בזה אי אפשר לגדל את בני אדם. צריכה להיות בחירה חופשית, צריכה להיות כאן השתתפות עצמית מתוך העם. אם רק על ידי מכות, אז זה יהיה כמו בהמה. אז היא מנוהלת על ידי מכות ותענוגים, אין שום בעיה. כאן צריך להיות כל הזמן השתתפות שלך, יותר, יותר, יותר. השתתפות רצונית, השתתפות הכרתית. לא על ידי מכות, אלא שמכות אתה מתחיל לקבל לא מזה שרע לך לבהמה שלך שאתה מפחד שירביץ אותך, אלא שאתה מפחד שאתה לא תהיה משפיע כמוהו, אז איך אתה תגדל בצורה כזאת? אז אתה צריך לקבל, לבקש ממנו גילוי של ההבחנה חדשה לגמרי. מה זה נקרא השפעה? כמה שההשפעה היא שתהיה חשובה בעיניך? שזה לגמרי לא לפי הטבע שלך. אז כדי להביא אותך לזה, ושאתה תרצה את זה, תבקש את זה, שרק זה יקבע לך את צורת החיים וחשיבות. וואה, לזה להגיע. כן, לזה להגיע, אבל בצורה הדרגתית אפשר רק. איך אחרת? וכאן אתה צריך מאור המחזיר למוטף, לכן אתה צריך חומת הקבלה. נו, אז אותו עמדת בבאר שבע חייב אפשר לצוק לכל העולם? להשתדל להפיץ? נו? כן, אני אישית, אני חושב שבקבוצה מאוד משתדלים, אני חושב שכולנו פה, אני חושב שכל הקבוצה הזו משתדלת, אבל איך אנחנו לא רואים תגובה? כנראה שלא בקבוצה אנחנו משתדלים, כנראה שעוד לא מספיק משתדלים. מה לעשות עוד? אז אני לא יודע. חפש עם החברים, עם כולם, נחפש יחד היום גם כן. אבל רק בנו זה תלוי. אם היינו מדביקים את הקצף התפתחות, לפחות מדביקים קצף התפתחות, אז המאורעות האלה לא היו מתגברות. לא היו הורגים בני אדם. לא היה... אתה רואה איך שהוא מחזיק אותך בעזה, באש קטנה. כן? אתה כל כך, או כך, או... זה ממש... אני לא יודע, זה כל כך מורגש איך אנחנו חייבים להגיע למצב שמבקשים תרופה לפני מכה. האור העליון המחזיר למוטב שיבוא, זה מה שאנחנו שנרצה להשתנות, שימוש בו אנחנו שנרצה. נו. יעקב, תן לי יעקב. כשיהודים חיים הרבה שנים בחול, הם שוכחים את הקשר הישיר שלהם לעם ישראל. עכשיו זה... הם לא רק שוכחים, מזלזלים. הם מתביישים בקשר שלהם בישראל, מתביישים שהם יהודים. הם רוצים להיות כמו אומות העולם, לגמרי להיעלם שם, לגמרי. אז כמו שכתוב, שאפילו שאתה תתרחק לסוף העולם, אני אמצא אותך שם. כך כתוב. אז במילים אחרות זה בנביא, כן, אבל אז עכשיו על ידי אומות העולם הם יחזרו ככה לאותה הכרה שהם שייכים לעם. לא יברחו, לא יוכלו לברוח. נו? כן, ואז באים האנטישמים ושמים כן, לאותו יהודי, ודאי. מול הפנים, כן, אתה שייך כן, לעם כן. ישראל, אנחנו לא רואים הבדל. כן, הצעירו על כל דלת את הקס שלהם, כן. על כל דלת יהודי, נכון. אז זה מה שהאנטישמים מזכירים לאותו יהודי. כן. מה אנחנו מזכירים לאותו יהודי, כשאנחנו באים אליו בחול,
מה אנחנו מזכירים לו? מה משהו שרדום בו? אנחנו לא יכולים לגשת אליו עם המשימה גבוהה מאוד, להיות דבוקים בבורא וכו', לזה הוא לא מבין, זה לא לפי הרצון שלו. לא לפי, זאת אומרת, דרגת התפתחות הרצון. אנחנו לא יכולים את זה לעשות. אלא אתה יכול להגיע אליו ולהסביר קשר בין מה שהוא סובל ובין מה שהוא צריך לעשות בהתאם לזה כדי לא לסבול. זה ככה מגיעים לאדם, כן, לבימה הזאת, לילד הזה, לא חשוב איך לקרוא לזה. זהו, ככה אנחנו צריכים להסביר. אתה לא רוצה שתהיה אנטישמיות סביבך, אתה צריך לפעול כך וכך. איך לפעול? להביא להם מילוי. להביא להם מילוי. הם אומרים שאתה לא מביא להם מילוי, במקום חוסר מילוי זה צרות, בעיות. זהו, אז הם באים אליך. הם, מה הם אומרים? שאתה לא מביא להם מה שהם צריכים. אז אתה צריך להפוך להיות לצינור, למעבר, להיות אור לגויים. כך גם כן כתוב, בוא נעשה, איך לעשות את זאת, איך לעשות זאת, ואתה מסביר לו באיזה צורה. סדנאות, עיגולים, שולחנות עיגולים, כל מיני פעולות כאלה, של חיבור, של חיבור. אם אנחנו נתחיל להתחבר, בוא נראה, בוא נעשה. באותו מיאמי, כן? מקום מאוד אהוב על יהודי אמריקה, כן? אם היו מוכנים לעשות שם חיבור ביניהם, בוא נראה מה קורה הלאה. בוא נראה. אני חושב שאפשר ממש לראות את זה, התוצאות הטובות. כן? נראה לך שאותם יהודים יהיו מוכנים לשמוע לחברים הלא יהודים שלנו, או רק ליהודים, החברים היהודים עם התעודת זהות? צריכים להשתמש בכל מה שיש. גם ככה וגם כך. גם כך וגם כך. אבל קודם כל, ידיעת הבעיה. מאיפה היא, מה היא, איך פותרים אותה בכללות, ואחר כך למעשה. מעשים הקטנים. כן. אני מסתכל פה על הקטעים, אז יש קטע פה מספר 5 של הרב קוק. כן, אבל עוד לא הגענו לכם. לא, הוא פה מדבר על זה שאנחנו מוכרחים להיות רדיקליים, על זה שאין לנו ברירה אלא לצאת אל המערכה ולצעוק. כן. בעל הסולם בקטע נוסף אחר כך מדבר על הצורך להסביר לעם ישראל שאין לו פה קיום, אלא אם כן יהיה לו קיום רוחני. קיום גשמי פה לא מספיק. כן. שמעתי אותך שבוע שעבר, ממש צועק עלינו. מה אתם עושים? תרוקנו את הקופה. צריך לעשות משהו. כן. ומה שאנחנו עושים בינתיים, ואני לא אומר את זה ממקום של קנטרנות חלילה, אלא ממקום של לנסות להבין, מה שאנחנו עושים בינתיים זה מעגלי שיח מסוימים, בשעות אחרי צהריים והערב, ולחלק חובות. ולחלק חוברות. חוברות. אה, כן. זה לצעוק. זה מה שאנחנו צריכים לעשות בעת הזאת. אם יש לך עוד צורות להביא לעם ידיעת הסיבה לצרה, בוא נדון ונשתמש בזה. אני לא יודע. רדיו, טלוויזיה, עיתון, אינטרנט, חלוקת החומר ברחובות, שולחנות עגולים, תגיד מה עוד, כל מיני פוסטרים גדולים ברחוב, אני לא יודע באיזה צורה עוד. העם צריך לדעת שהצרה היא מגיעה מלמעלה מכוונת לעם, כדי לעורר אותו לחיבור, כי הגענו בהתפתחות שלנו למצב שזה מה שאנחנו בדרכנו צריכים לבצע, לחזור להיות עם ישראל כולנו. וזה רק על ידי החיבור בינינו. נו? ברור לגמרי, אבל באיזשהו מקום נראה לי שאם אנחנו נמשיך ללכת בדרך הזו הרגועה והנחמדה, אנחנו גם ניבלה, כי אני מסתכל, ויש לך באינטרנט המון כאלה פתאום, גם שמדברים בשם חוכמת הקבלה, וגם שמדברים בכל מיני שמות אחרים, שמדברים על בערך. זה לא אנחנו, אבל מדברים על בערך. צריך פה איזשהו משהו
שיבוא ויהפוך את מה שאנחנו מביאים, אותנו, אותך, לשיחת היום, למשהו שמשנה כיוון בתודעה במדינת ישראל, שזה המזור וזה הפתרון ואין שום דבר אחר. אתה לא יכול סתם להביא את הארגון או אדם ולהגיד זהו. זה לא סתם. זה, לא, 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 לא. העניין הוא שבמה הוא מיוחד? אתה צריך להבליט את, את הפתרון שלך, הייחודיות שלך, בפתרון שיהיה ברור לכולם. כן. ולא סתם להגיד, תראו איזה ארגון יפה, איזה, לא. איזה אדם יפה, איזה אנחנו טובים, לא. איזה אנחנו... זה סתם מילים. ברור. אלה ההפך, הם צריכים דרך הפתרון להכיר אותך. השאלה לא. אם זה באמת דרך איזושהי בנייה של חוכמת הקבלה, או דרך לאפשר לכמה שיותר אנשים מפגש עם הקבלה בצורה שאתה מביא אותה, כי החיבור בסופו של דבר שכל אחד פה, הוא לא חיבור מהשכל, הוא חיבור רגשי. כשאנשים נפגשים איתך, יש חיבור רגשי. זה לא יעבור בשום חוברת. הבורא ייתן מכות לעם, עד שהעם יסכים לקבל חוכמת הקבלה. אני אומר לך את זה פשוט. ברור. זהו. לא יעזוב אותנו. ברור. החמאס יעשה את העבודה שלו בנאמנות. כי עבד... ממש נאמן, כן, כמלאך בידי השם, כמו פרו. אנחנו נחשוב איך לעשות עוד. אני לא יודע, אני לא בקיא, אני לא יוצא לעם, אני לא מרגיש, אני לא מבין. אני נותן לכם הכל מה שיש לי. באיזה צורה עוד לעשות? לא יודע. שאלה? נחשוב יחד. השאלה רק מבחינת כיוון וזה, אם נכון, באיזשהו מקום לבוא ובאמת ללכת לאותה רדיקליות שמדובר פה. רדיקליות חיובית, לא רדיקליות של לשבור ולהרוס. מה זה רדיקליות? לצוק בכל הפינות שרק בחוכמת הקבלה אנחנו ננצח. העם לא מרגיש את הקשר בין חוכמת הקבלה. אם תגיד לו על ידי איזה סגולות, משהו שהוא חושב על חוכמת הקבלה, יכול להיות שכן. אבל דברים האלה צריכים להיות ברורים לכל אחד. ככה, בצורה טבעית. זה עדיין אין. והם יהיו ברורים דרך החוברות, או שהם יהיו ברורים דרך חוויות רגשיות? עד חוויות רגשיות. רגשיות, נכון? אבל, כן, אבל איך תגיע לזה? שהוא יהיה קשר. חס ושלום הייתה פגיעה, מפני שאנחנו לא קשורים לחוכמת הקבלה, ודרכה לא קשורים לכוח עליון, שזה הכל על ידי חיבור. אתה מבין? זה דברים שעם משתוקק כל כך בכוח עליון, שירצה להתחבר, שיגיד לו שזה אמצעי. שאנחנו רוצים להסתתר בו להסתתר, רק על ידי זה שאנחנו יחד. יחד איך? על ידי חוכמת הקבלה מגיעים לזה. שהוא יראה את זה בצורה ברורה. זה כנגד חס ושלום, איזה מכה אנחנו צריכים לעמוד, כדי שהעם תראה שזהו. נדמה, יש תחושה, בטח ובטח מבין החבר'ה שחזרו מהצבא, שהיו עכשיו בצבא, שיש בשלות עצומה לדבר הזה, והבנה כן לדבר הזה. טוב, שאפשר לבוא ולדבר שכן זה חוכמת הקבלה, יש גם פתיחות לנושא של חוכמת הקבלה, וגם לכוח שיש מחוכמת הקבלה, וכל הדברים האלה. בסדר. נחשוב איך לעטוף את זה בצורה נכונה, שהחבילה הזאת תתקבל לה. אבל מה? שאין לנו ברירה להסתתר בבורא, ולהביא כך מקשר עמו כל השלמות לעולם, וזה אפשר רק על ידי חיבור, וחיבור משיגים על ידי חוכמת הקבלה. נחשוב איך לבצע את זה, ברור שאנחנו מתקרבים לפתרון. אנחנו ככה לא נתחיל ולא נגמור, כן דודי? אני לא מצליח להבין איך אנחנו מעוררים את העם לשמוע, באמת לשמוע, בלי לקבל מכות. לא, אי אפשר. אז מה? אני אמרתי לכם,
גם בצורה פרטית אי אפשר, וגם בצורה כללית אי אפשר. בלי מכות, זאת אומרת, בלי חיסרון. רק תלוי, אנחנו כל הזמן צריכים לדאוג, על ידי איזה חיסרון העם מתעורר. אנחנו רוצים להתעורר על ידי חיסרון עד כמה שיותר איכותי. לא מכות האלו, אלא למה אין לאהבת השם, כמו שאצלנו זה, כן? שאני אדאג לזה. לא מה עם החיים שלי, מה עם המוות שלי, מה עם ההשגה שלי, אלא מה עם ההשפעה, בורא, מה עם אהבת השם. לעבור לזה, חכה, זה תהליך. עד שהאור מבצע את זה בך. כן, קוקה. גם באותו כיוון, אמרת שעם ישראל ימשיך לקבל מכות עד שהוא יקבל על עצמו את חוכמת הקבלה. מה זה אומר שעם ישראל צריך לקבל על עצמו את חוכמת הקבלה? גילוי הבורא ודביקות בבורא. זה הכל. שיטת הגילוי הבורא עד שאתה דבוק בו. זה נקרא חוכמת הקבלה. כן. בסדר, עכשיו שאתה אומר את זה אני מרגיש על עצמי אוטומטית שיש לי התנגדות מאוד חזקה ללכת ולהביא את זה לעם. אני מרגיש שלהביא עכשיו להביא ואם הייתה מכה לפנינו מאוד מאוד גדולה, היה לך עוצמה להגיע לעם ולהגיד לו שבדביקות בבורא בוא נסתתר בו? כן. כי בתיבת נוח. כן, הייתי מוכן לעשות משהו, כי מתוך חוסר אונים, אז אני הולך. איך לעשות את זה לפני חוסר אונים על ידי מכות? איך להגדיל את המצב, ההצרה הזאת, לפני, להקדים תרופה למכה? זאת העבודה שלנו. בדיוק. כן? אז בדיוק על זה אני שואל. אני שואל על עצמי, אתה כן? אתה תשאל על עצמך. זה בדיוק מה שאני שואל, זהו. על עצמי. למה לא בוער לך לצאת היום החוצה, כאילו שזו מכה גדולה? אלא אתה אומר, אפשר לחכות, עוד לא נורא, ובכלל, זה לא, ולא נעים לי לספר להם על חוכמת הקבלה. אני שמעתי הרבה דברים שאני אמרתי לחבר'ה לפני שם, זמן מה, שתפיצו חוכמת הקבלה. אז העם לא מקבל, זה ככה וככה, נו אז. אתה בזה לא מקדם את העניין, כן? אז שוב, אני שואל על עצמי. אני ראיתי שבזמן שהייתה מלחמה, איכשהו מקסימום היינו מוכנים לצאת, לעשות הכל, אבל עדיין יש איזשהו בעיה עם לצאת עד הסוף עם חוכמת הקבלה. כאילו יש התנגדות פנימית. אז זאת אומרת, מה שחסר לנו, שהמלחמה תימשכנה, וגם כן תתגברנה. כן? אני שואל. זה דרך ביתו, אם אתה רוצה. ככה גם אפשר. זאת תהיה סיבה היפה, הנכונה, מוצדקת לגילוי חוכמת הקבלה לעם, שזו התרופה היחידה. אתה אומר, אי אפשר לתת תרופה, הרופא סותם את הפה, לא רוצה לפתוח פה להתקבלת תרופה. מה לעשות? אם אני אתקור לו ככה מהצד, יכניס לו כן, איזשהו כלי חד, ואני אתן לו. כן? אבל זה רצוי? ככה היית עושה לילד שלך? נו? נו, ברור שלא. נו, אז איך? אז זה בדיוק התיקון שאני שואל, על עצמי, מה התיקון שאני עושה על עצמי בשביל לא להיות בכזה מצב? לא יודע, תשבו יחד ותפקו ותראו מה לעשות. אני לא אגיד לכם. אם לא יהיה לך חיסרון הזה, אתה לא תוכל להעביר את זה הלאה. אתה צריך לבכות על זה שאין בך חיסרון להיות מעבר במצב כזה. אתה סתום, לא העם. אתה לא יכול לנקות את הצינור שלך להיות המקור בשבילו.
כן. מה הסיבה שאני מוכן לדבר עם העם על זה שבואו נתחבר, יהיה לנו טוב, הכל טוב ויפה, ואני לא מוכן ללכת ולהביא לו את חוכמת הקבלה? כי אתה עדיין לא, בעצמך לא מרגיש שזה כך. סך הכל. אתה לא מרגיש קשר בין חוכמת הקבלה ובין ההצלה שאנחנו מביאים לכל העולם. אתה לא מרגיש קשר בין חוכמת הקבלה ובורא עם רצון שלו להביא את כולם לדבקות אליו. כן. אז איך עושים על זה תיקון? תבקיע. הכל נעשה אך ורק על ידי התפילה. כן. רב, אתה מדבר הרבה על שתי הבחנות. הבחנה אחת זה שבן אדם המציאות רודפת אחריו עם מקל, ואז הוא בא לרוחניות. והמצב השני זה המצב שבעל הסולם מדבר עליו, זה מה הטעם בחיי. למה לפעמים זה נראה לי ככה ולפעמים זה נראה לי ככה? זה נראה לך, שבקשה, זה נראה לך. אחרי שאדם מגיע אפילו על ידי מכות לרוחניות, הוא חייב בעצמו ברוחניות להגיע להבחנות בצורה חופשית, איך שבא. לא על ידי מכות. על ידי מכות אנחנו מתקרבים לתיקונים רק כבהמה. ואחר כך עוזבים אותנו, ואנחנו נרדמים, במקום להוסיף מעצמנו חיסרון. גם כן זה כלפי הפצה שיעקב דיבר, וגם כן זה כלפי רוחניות של כל אחד ואחד. מביאים אותנו לקבוצה, להפצה, ללימוד, לכל דבר ודבר על ידי מכות, כמו שהעם עכשיו מביאים על ידי מכות. ואחר כך נתן מכה ועוזב, יש לך פתאום הפסקת אש, יש לך פתאום עוד משהו. למה? כי רוצים שאתה תוסיף. אנחנו בזמן שהפסקת האש, אנחנו לא יכולים לצאת לעם, העם לא רוצה לשמוע, גם אנחנו לא מרגישים כל כך צורך, אולי כל עבר, זה לא יודע, חוזרים למקום. אתם חוזרים? תקבלו מכה הבאה. כי בשביל מה נתנו לך הפסקה בין המכות? כדי שאתה תוסיף מעצמך. שתתקדם לא כבהמה על ידי מכה, אלא כאדם על ידי עליית המודעות. אתה מבין מה קורה? ואנחנו, אסור לנו להוריד בקצב, אלא רק להוסיף, ודווקא במצבים שישנה הפסקת האש. שישנה הפסקת המכות. כבר הכל בסדר, הכל זה יחזור, אין כלום. אני התקשרתי לכאן, אני שאלתי. הכל בסדר, עוד מעט זה ייגמר. ואז אני שומע מתוכם שאז לא יהיה לנו, גושפן כך להגיד, סיבה לצאת להפצה וכו' וכו'. דווקא ההפך. דווקא ההפך, מה אתה חושב, שהבורא כבר עזב את זה, שם את כל התוכנית הזאת בצד, אין כבר שום דבר? ברגע שאתה עוזב יחד עמו, זאת אומרת, אתה לא רוצה להוסיף ממך, גמרנו, אתה מכין מכה הרבה יותר גדולה. הרבה יותר גדולה. קצב הפצה וחדות ההפצה חייבים כל הזמן להיות יותר ויותר ויותר. על זה חייבים לעבוד כל הזמן בלהשתפר. אחרת יהיו מכות יותר גדולות, ואתה רואה לפי הקצב איך שזה הולך. גם כאן, גם בכל העולם. פתאום לא מספיק אוקראינה, עכשיו יש גם עיראק, עכשיו יהיה לך, חכה. ועל ישראל, חכה עוד איזה מכות יהיו לנו. מכינים לך גם עוד ירדן וטורקיה, זה... כן, נשמע מכאן. תימור מסנט פטרבורג שואל ככה, היית בנסיעה ארוכה לאמריקה, כיצד אתה מסכם את התוצאות של הנסיעה הזאת? נסיעה טובה. נפגשנו עם קבוצות, עם החברים שלנו, מאוד נאמנים, מאוד טובים.
בקולומביה, באקוודור, בצ'ילה, במקסיקו ובטורונטו וניו יורק. קבוצות גדלו, קבוצות מאוד מאוד התקדמו, רואים עליהם, מרגישים עליהם, נעשים נאמנים, מבינים, מרגישים, לומדים איתנו, נמצאים איתנו בכל הפעולות, ממש אינטרנט הוא תיקן את העולם ממש. בדרגת הדומם, תיקון עצום. וזהו, הייתה מאוד, אתם הייתם, אני מקווה, יחד איתנו. היה כנס מאוד חשוב, מאוד גדול, מיוחד במקסיקו. כל הקבוצות המקסיקאיות, כל האנשים הבודדים הגיעו לשם, באמת היה מאוד חם וטוב, שלא היה אף פעם דבר כזה. התגלה קבוצה כחזקה, מיוחדת, אני מקווה שהם ימשיכו לזה. צריכים לטפל בהם יותר ויותר. וגם כן בארצות הברית, אתם ראיתם, זה היה ממש התפרצות החיבור, איכות, הבנה, הרגשה. זה היה מאוד דבר מיוחד, מאוד מיוחד. לא ציפיתי לזה עד כדי כך. ונקווה שכל החברים שלנו שם יתקרבו, כי יש עדיין קבוצות קצת ככה ש... אוהבות להיות קצת בצד, אומנם שהיו משתתפים, אבל ככה, כמו, יש כמה קבוצה ניו ג'רסי בעצמה, ועוד כמה כאלו שלא מרגישים את הצורך לחיבור ולהפצה ממש. נו, אבל באמת, זה היה כתיקון גדול מאוד, ואני מאוד מקווה שעכשיו הם המשיכו כבר בצורה... מחוברת יחד כולם, גם עדיין החברים שלנו שמטפלים בהם נמצאים שם, הם יחזרו רק לקראת סוף השבוע, הם שם מתכננים עוד פעולות יחד וצריכים עוד להישאר כמה ימים כדי לקבוע לעצמם כל התוכניות. זה היה מאוד יפה וטוב. זהו, התפסנו הרבה ספרים לקראת הכנסים האלה. אני מאוד שמח שיצא לנו ספר של ג'סי. היה באמת הפתעה גדולה. אני לא מבין גם בספר הזה וגם בקהל שגם כן נמכר מאוד יפה ותגובה מאוד יפה. כן, סוג הספרים כאלה כנראה חסר לנו. שיפתוף הלאה. באמת, כל הכבוד. נו, ובכלל, עכשיו יש לפנינו כנס סנט פטרבורג. צריכים גם כן להתקדם לזה, אבל זה דברים הפנימיים שהם צריכים לגבש בינינו יותר ויותר לצורך הפצה העולמית. שוב, אין כנס שזה רק חיבור בינינו ובינינו עם הבורא, אלא כל דבר הוא צריך להיות כבר מחובר בכל האורך הזה, זאת אומרת, עליון, עלי עליון ועליון עם התחתון, שאנחנו באמצע, צריכים ממש לעבוד על זה. אני מאוד מקווה שנזרז את ההתפתחות שלנו ונצליח. זהו. זה מה שיש להגיד. טוב, יפה, טוב שנגמר גם כן. כל הטיול הזה היה לא פשוט, הייתי חולה רוב הזמן, באיזה צמרמורת, באיזה הצטננות פנימית כזאת, אבל ברוך השם. ו? הודעות לסיום. בואו ראה ערב פתוח במכללת קבלה לעם. אנו מזמינים אתכם להרצאת מבוא בחוכמת הקבלה של מכללת קבלה לעם בסניף המכללה בנהריה, יום שני הקרוב 18 באוגוסט שעה 19:00, לוחמי הגטאות 9 נהריה.
הכניסה חופשית לפרטים 1-700-509-209. מפתחות פנימיים. מכללת קבלה לעם מזמינה אתכם לערב בו תוכלו להבין את החיים על פי חוכמת הקבלה. מחר, יום חמישי, 19:00, בסניפי המכללה בתל אביב, ירושלים, נתניה, באר שבע ואשקלון. לפרטים נוספים, 1-700-509-209. בזאת נסיים. תודה ויום טוב. Separation, it's up to us to start.